בעזרת מחיאות הכפיים שלכם. אני מתכוון להזמין את... לא שומע כפיים, כולם, ידיים, כפיים, כולם! שימו לב המשפחה! לא שומע מחיאות כפיים, ידיים גבוה, כולם, כפיים, חזק, כולם, כפיים למשפחה. ועכשיו גבירותיי ורבותיי, שימו לב. אני מתכבד להזמין את הכלה של מתמטר. והיא לא תבוא סתם, בעזרת יערה, בבקשה. שעצוב ולא הולך, שבפינו מסתובב, אני באה לכם, אותו שט על פני הכביש, כנראה גם תעצור לספור הספור, אני רצה עליכם. הסיפור על הלשון, אבו כבר נכנס לישון, אני רצה עליכם. אבא יגיד, הגיעה השיחה, אמא ברגע מוארת משמחה. תודה רבה ליערה, בואו נשמע מחיאות כפיים שלכם. Yeah.
אנחנו נמכר את זה עוד פעם, אבל כרגע לאכול ותעבור, נחזור לאחר. אתה יודע שמעבר לכיתה אהבה חדשה ממתינה אחרי החגים יתחדש הכל יתחדשו וישובו ימי החול האוויר העפר המטר והאש גם אתה מתחדש בגנך פורחים לפתע בערבוביה גדולה עץ החלומות ועץ הדעת טוב ורע הסתכל על כליך שהשארת בחצר הפטיש הסולם המדע אחרי החגים יתחדש
מחיאות כפיים שלכם. תודה רבה ליערה. אני רוצה להגיד כמה דברים לכבוד הבת מצווה ולכבוד ההורים שלי. יש פה את הבת מצווה שכתוב חנוך לנער על פי דרכו גם כי יזקין לא יסור ממנה. חנוך לנער על פי דרכו, זה בדיוק הנקודה הזאת. עד עכשיו הביאו אותה, הכניסו אותה, גידלו אותה. שם מגיע הדברים שעומדים לפני הבחירות, עומדים בפני החלטות. אפשר לקבל את ההחלטות הרעות, אפשר לקבל את ההחלטות הטובות. מתי אנחנו לא דואגים איזה החלטות יתקבל. אבל זה בדיוק העניין של פסח, זה העניין של שבת הגדול, שבני ישראל החליטו לעשות את הדברים הטובים וחינכו את עצמם לקבל את כל תורה מצוות כמו שקיבלו אחר כך בסיני, כמו שקיבלו אחר כך בפורים. ואני מברך באמת את מטר ולמעשה את ההורים שלה ואת הסבא ואת הסבתא, שמטר תמיד תעלה מעלה מעלה, תגדל בתורה ומעשים טובים, ונזכה ונראה בחובתה בעזרת השם. בהגיעך לגיל מצוות חיפשנו מה לך לאחר. בחרנו שאלוקים תמיד ישמור אותך, ומה כולל ברכותינו לפרטים? שתגדלי ותהיי לאישה נעימה, ושיהיו בך כל המידות הטובות. ושכל עשייה שלך תקצור רק הצלחות, כשתדעי להבין ולקבל דעתו של כל אחד. ובכל זאת תזכרי שבך יש משהו מיוחד, כי היום את נכנסת לעולם המבוגרים. עולם שמכהן הרבה ויתורים, כל דבר שתדרשי לשקול ברצינות. ואת הדין תעשי לתת אם תעשי שטויות. נאחל לך את כל הטוב שבעולם, שתרבי נחת לכל אדם. שתהיי לגאווה להורים, ועשי אותם למאושרים. שתצליח דרכך ושהשם תמיד יצחק לצד. מאחלות לך שנות בגרות נפלאות, שנות אושר, שמחה והצלחה. ועוד הרבה שנים ארוכות של אהבה, ואל תשכחי. את בן אדם מקסים, אין לנו ספק שכולם יעידו כי אותך הם אוהבים. אין לנו ספק שכולם יעידו כי אותך הם אוהבים. תמיד את שם כדי לעזור או לתת את הטובה, כי את פשוט חברה נפלאה. החיים בטח יוליכו אותנו לנתיבים שונים, אך בכל דרך שתבחרי, אנו מוסיפות ומאחלות הצלחה וחיזוקים, המון ברכות ושפע איחולים. ממנו אליי, עם הרבה נשיקות וחיבוקים, והכי חשוב שיהיה עד 120.